מתווה בגין להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב עומד לעלות לשולחנה של הכנסת הנוכחית לאחר שאושר על ידי הממשלה הקודמת. הקהילה הבדואית דוחה את התוכנית ומתריעה שבאישורה ובביצועה קיימת סכנה ממשית לגורלם של עשרות אלפי אזרחים שיעקרו מכפריהם לצמיתות. הקהילה הבדואית נערכת למאבק ציבורי לסיכול התוכנית, ולשם כך קיימו כנס ביום שני בלב תל אביב, ובו דנו בהצעה הממשלתית והציגו את עמדתם. הצעת החוק הזאת יש בה המון המון פגמים מאוד מאוד גדולים. מעבר לזה שמדובר בהסכם כמובן חד צדדי שהמדינה קוראת לו פשרה, כשהיא בכלל היא לא מתפשרת פה עם אף אחד, היא פשוט מכתיבה הסדר חד צדדי וקוראת לו פשרה. לא יכול להיות שבהצעת חוק יאמר במפורש שהבדואים מותר שיהיה יישוב רק באזור מסוים. ליד אופקים למשל, לא. ב-2011 מעל 1,000 בתים נהרסו. 1,000 בתים זה 6,000 איש. זאת אומרת, כשמדברים על מזרח ירושלים, השטחים, מדברים על 80 לשנה. ההיקפים פה הם מדהימים, התקשורת לא מתייחסת לזה, זה לא מעניין תף אחד, אין שום מוסדות שמטפלים בילדים שעוברים את ההריסות האלה, או במשפחות שעוברות את ההריסות האלה, או בכלל מתייחסים לסוגיה. אני רוצה להגיד לבית המשפט, אם לא יהיה צדק בבית המשפט, בארץ, פה, ושוויון, לא יהיה קיום למדינת ישראל, לעולם לא. כי איזה מתנחל דתי הולך להתנחל באיזה מקום, סוללים לו מים, נותנים לו חשמל, נותנים לו משכורת, נותנים לו ונותנים לו שמירה. אם נתניהו צריך שלום, קודם כל שלום בית. תגיד לבדואי שיחיה על האדמה שלו יחד עם היהודים, כדאי שלא נראה לילדים שלנו שיש פה גזענות בארץ. אני מזמין אתכם לבוא לכפר אל-עראקיב, שתסתכלו אם אנחנו פושעים, אם אנחנו בני אדם, אם אנחנו אזרחים של המדינה, ואם אנחנו מקבלים את היהודים איך שאנחנו מקבלים את הערבים. שווה שווה. קולות נוספים מהכנס יועלו לאתר הטלוויזיה החברתית בימים הקרובים.